שלום, כאן ציפי מלא מכן לאהבה. הטיפ היום עוסק בנושא השכנוע לעומת המניפולציה. את הרעיון לטיפ הזה לקחתי מספרו של ניר סבר, סודות השכנוע. אבל פיתחתי אותו לנושא שלנו, נושא הזוגיות. שכנוע זה כאשר אדם אחד מביא את האדם השני למצב של מערכת יחסים איתו של זכייה הדדית לשניהם, לשני הצדדים. את המשפט הזה, פחות או יותר, אמר אותו מחבר הספר הפסיכולוגיה של השכנוע, מר קווין הוגן, שהוא היה אלוף בנושא הזה, והוא בעצם אמר שאנחנו צריכים להגיע למצב של מערכת יחסים של win-win situation, ששני הצדדים יוצאים מורווחים ומרגישים שהמצב או ההצעה או הרעיון טוב בשבילהם. למשל, כשאני מציעה לבן הזוג איזשהו רעיון או איזושהי הצעה, אני צריכה לחשוב על כך איך לשכנע אותו בדרך כזו שגם הוא יצא נשכר מכך, לא רק אני. אם רק אני יוצאת נשכרת ואני בעצם מסובבת אותו שיחשוב כמוני, שיעשה מה שאני רוצה, זאת מניפולציה. אולי היא עובדת לטווח קצר, אבל לטווח הרחוק היא לא עובדת. לעומת זאת, שכנוע אמיתי הוא שכנוע עם נימוקים שבעצם מתאימים לי ומתאימים לו. ששנינו יוצאים נשכרים, שני הצדדים. זה ההבדל בין שכנוע לבין מניפולציה. עד כאן להפעם.